מה המצב בני אנוש? לפתע אני שם לב שלא עשיתי לייבים מלא זמן. מלא זמן לא עשיתי לייבים. איפה הימים הייתי יושב עם הגיטרה? עושה שירים, מעביר רעיונות. אני חושב שזה מה שנקרא פוסט קורונה. פשוט קורונה הוציאה אותי מהשגרה, למרות שלא הייתה סיבה, הייתי יכול לעשות את זה גם בבית, לדעתי עשיתי גם הרבה. אבל לא יודע, suddenly פה מהאולפן, from the combo music, אולפן, לא עשיתי כלום. אני אומר לעצמי, ג'ומביאל, מה נסגר? תגידו לי, המזג אוויר, אני לא הבנתי, אני אצא בבוקר אביב, אני עכשיו נהיה חורף, בלילה בכלל נהיה כפו. אני מבולבל, אני לא יודע איך לצאת מהבית, כאילו. ממש, אבל אני אוהב חורף. אני אוהב חורף. חורף הוא... החורף בארץ בגלל שהוא כל כך קצר, ואני אוהב חורף. אז אני שמח שהוא דווקא יתארך עד... אנחנו כבר במרץ, פו. באמת, זה כיף, כזה קר, לובשים מעיל, אנשים יותר מכונסים. בקיץ פשוט השמש קודחת, במיוחד מי שיש לו קרחת, כמו שלי, קרחת מ... איך אומרים? בעל כורחו, התקרח מגיל צעיר. אז אין לי מגן, אתם מבינים? אני הולך ללא מגן, והשמש מחפשת אותי, אני כמו איזה אכבר, אני בורח ממנה. אז אני שמח שהחורף מתארך. בכלל נראה לי הקיץ בארץ מוגזם. חם מדי, הכל לוהט, בוער. כן, אה? מה זה? מזג האוויר, זבל ארס. זבל ארס. ארס. מאיפה הגיעה המילה הזאת, ארס? מאיפה המילה הזאת הגיעה? כאילו מארס? כמו ארס של נחש? אז ארס, כאילו זה משהו שהוא מסוכן? שאלה, מאיפה התחילה המילה ארס? מאיפה היא צמחה? I don't know. למה אתם מתחפשים בפורים? כפורים? אני שנים מת להתחפש, אני אף פעם לא מתחפש. תמיד אני לא מתחפש. אני כל השנה אותו דבר. אולי זה באמת תחפושת. מה אתם אומרים? אם הייתי מתחפש... אני מנסה לחשוב למה הייתי מתחפש. הייתי רוצה ללכת עם חליפה. חליפה כזה, צ'ה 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 צ'ה. בארץ, בגלל החום, גם לא הולכים עם חליפות. אין, אתה מת מחום, אתה הולך בקושי עם כפכפים ומכנסיים בחוצת טישרט ואתה מת מחום, אתה רץ כמו אכבר ממזגן למזגן. איך אני כל כך אוהב את החורף, נעים. עכשיו התקופה של היקינטונים, ראיתם את היקינטונים הקטנים האלה, הם צומחים? יש שיר ליקינטון, ואני אף פעם לא יודעתי מה זה היקינטון. סאדנלי, אני מבין מה זה היקינטון. זה מין פקעת כזאת. של פורחת בתקופה הזאת של פורים ופסח, כי פסח זה האביב ופורים זה תמיד שיא החורף. היה מרחק מאוד גדול בין חנוכה לפורים, ממש. זהו, אין לי משהו מיוחד להגיד. אני מת על חורף, שונא חום וזה. כן, גם אני חושב שאם אני אוריד איזה 30 קילו, יהיה לי פחות חם. נראה לי, המשקל מוסיף לחום בהתנהלות. אתה תופס יותר מקום, יותר זהה מצטברת עליך. השמש יש לה יותר גודל לחמם. כן, כן. אני מת על חורף, שונא חום וזהה, אויה. בקיצור, בני אנוש. מה הוא מאגיד? שתות החוצ'ץ'. אין לי מושג מה זה. תמיד זה נשמע לי, שתות החוצ'ץ', כאילו, מה המצב? וזה לא נכון, חברים, זה לא נכון.
שטות החוצ'ץ' זה לא מה המצב, אבל זה תמיד היה נשמע לי מה המצב, לזה אני תמיד אומר, שטות החוצ'ץ', או שטות החוצ'ץ', כאילו, מה המצב? שטותה, מה? שטות החוצ'ץ', מה המצב? וזה לא, דברים שנשמעים לנו ככה, הם בכלל לא ככה. ותיזהרו עם כללות, אני פעם למדתי איזה כללה מגניבה, תמיד את הכללות בכל מיני שפות לומדים הכי מהר, ולפעמים אתה יכול להגיד את המקומות, מה זה לא נכונים? תחשבו על זה פעמיים, תחשבו על זה שלוש, תלכו עם דיקשנרי. תלכו עם דיקשנרי. אתה יודע איזה דיקשנרי? זה מילון. עקב חיבור אלחוטי גרוע, הוא אומר לי. אני בעצם בלייב של עצמי שהיה כבר. אתם מבינים את הקטע? כאילו פה אני בעבר, פה אני בהווה. ובעצם השידור מגיע לכם בעתיד. אנחנו פה נמצאים בשלושה זמנים. Oh yeah, מה שנקרא. כאילו יצאת מארצות הברית ונסעת לבאזל במטוס של...